שלום, שמי רפי זרח, אני מנהל מוצרים בתחום האודיו בחברת יורקום פנסוניק. אני שמח מאוד להציג בפניכם את המערכת הסטריאו החדשה שלנו. מערכת סטריאו, כמו שאתם רואים, מערכת גדולה, מרשימה, דגם SC MAX 200. MAX 200 זו מערכת חדישה שבעצם מה נותנת לנו? אפשרות לחיבור 6 רמקולים בתצורות שונות. יש לנו את היחידה המרכזית שהיא משדרת את כל סוגי המוזיקה מכל המקורות שנמצאים. יש לנו קודם כל דיסק, אפשרות לחבר פה דיסק, להשמיע לנגן מתוכו מוזיקה. אפשרות לחבר 2 התקנים של USB, כמובן ליהנות מהמוזיקה שיש לי לתוך המערכת. כמו כן, המערכת הזאת מגיעה גם עם זיכרון פנימי של 4 ג'יגה, אני יכול לאחסן בתוכה עד 1070, ללכת איתם לכל מקום, ואז לא צריך להיסחב בכל האביזרים שנמצאים. אני יכול כרגע ללחוץ על אפקט הדי-ג'יי ולנגן ולעשות סקראצ'ינג, לעשות כל מה שאני בא לי לעשות מבחינת המערכת. מערכת עוצמתית, מערכת מעוצבת, מרשימה, כמו שאמרנו, מבית פנסוניק, דגם SC MAX 200. תודה.